התקשרתי אליך אתמול כל הערב. מה קורה, חוט? אתה לא מדבר איתי? אתמול שאלת אותי שאלה. אנחנו עדיין חברים. אז התשובה היא כן. אנחנו עדיין חברים. ובגלל זה בחרתי לתת לך הזדמנות. הזדמנות למה? להתוודות. להתוודות על מה, חוטי? אני לא עשיתי כלום. די, ליה. תחליפי טרק, סבבה? בבקשה ממך, תספרי לכולם את האמת, או שאני אעשה את זה בשבילך. מה שחבר טוב אתה. אתה יודע? אני אשכרה חשבתי שאתה בצד שלי. אם לא הייתי בצד שלך, ממזמן הייתי אצל סנדרה במשרד. ליה פרץ! נא להתאפס על עצמך ולהתייצב על הבמה להמשך חזרה. נו, אז הולכת לסנדרה או אני? תן לי רק לסיים את החזרה הגנרלית הזאת כמו שצריך. טוב. תחסוך ממני את ההשפלה הזאת מול כולם. אני מבטיחה לך שאיך שאני יורדת, אני הולכת אליה. אני לא משקרת לך, חוטי. לא לך.